ציפור לילה, כתבה ריקי זקן. לילה צונח, ממרומים, ציפור מצאה, ענף נוח, נגמר לו ציפור, הכוח. כל היום עפה, עופפה, מחלון לחלון, בתנופה. שרה ושרה, עד שהתעייפה. ציפור מצאה, ענף נוח, ציפור ביקשה, מנוח. כל היום הביטה בסנאי, מפצח ללא הרף. עולה ויורד בשיא המרץ, רץ ומקפיץ, כל העל וחל עציץ. סנאי שמח עם בערך, חוזר לעץ שלו, הטוב ונוח. ככה כל יום, אין פלא ששני אלו כה יפים, כאשר הלילה צונח, ממרומים. בלילה ממרומים, צונח, לציפור נגמר הכוח. על ענף נוח, מצאה ציפור, מנוח.